שעביר, שלוש, שלוש, שעביר, ארבע, הלאה, דן למעל, ארבע, חמש, תגיד לדבר, שש, דן למעלה, שבע, ניסה גן, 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 מו... כל הכוח, שלוש, ארבע, כל הכוח, כל הכוח, חזק, חזק, יורד למטה, סקווט נמוך, מעולה, אליפות, ריכוז, מעולה, יופי. לא, פייסבוק, ככה, פה, בוא, יד בפנים עמוקה, ככה, חיבוק, בוא, ככה, תגיד לשמן, עזק, עזק,